ברוכים הבאים לצלילת עומק. אני לירון ישראלי ממרכז אדמה חיה, וביחד עם שני סוכני AI אני מנגיש לכם בכל פרק מאמר עומק על חקלאות ביודינמית. תודה למגזין אדם עולם שמפרסם שנים רבות את מדור ביודינמיקה שלי. אם שמתם לב לשגיאות קטנות של הסוכנים, אל דאגה, הם עוד ישתפרו. אם אהבתם, תנו לייק ובואו נצלול לעומק. שלום וברוכים הבאים. אנחנו ממש לקראת פסח, ועם כל המחשבות על הרוחות הגדולות, קיבלנו מאמר מעניין, מגוון הוא המפתח. נכון, הוא מתחיל עם נתונים די קשים של לקט ישראל על בזבוז מזון. בדיוק, ומשם הוא ממשיך לכיוונים מפתיעים על חקלאות, טבע, ואיך אנחנו תופסים את האוכל שלנו. אז הצלילה שלנו היום תבחן את הנתונים האלה, ננסה להבין את המשמעות שלהם. כן, מה היקף הבזבוז, ובעיקר, למה? למה זה קורה? נכון, והרמז הוא שזה לא רק עניין של תאריך תפוגה, ממש לא. וגם נראה איך גישות כמו חקלאות ביודינמית, שמדברות המון על מגוון, אולי מציעות דרך אחרת. הבנתי. המטרה בעצם היא להבין את הקשר בין, נגיד, הרצון שלנו לתפוח המושלם הזה, העגול והמבריק, כן. לבין כמויות אדירות של אוכל טוב שהולך לפח, ולגלות מחדש את הכוח של הגיוון. נשמע מרתק. אז בוא נתחיל מהמספרים. והם, כמו שאמרת, די מטלטלים. כן, הדוח של לקט ישראל מ-2015, כבר אז, 2.5 מיליון טון מזון מבוזבז. בשנה. בישראל. 2.5 מיליון טון. זה מספר שאני אפילו לא יכולה לדמיין. זה שווי של כ-18 מיליארד שקל לשנה ההיא. וואו. ולפי החישוב שלהם, זה יוצא משהו כמו 300 קילו לאדם. בשנה. 300 קילו? כן, והחלק המדהים באמת, זה שכ-52% מהפירות והירקות שנקטפים, כן? פשוט לא מגיעים אלינו לצרכנים. יותר מחצי. זה נזרק הרבה לפני. רגע, יותר מחצי מהפירות והירקות? כן, ומה שהופך את זה למדהים עוד יותר, זה הסיבה המרכזית לזה. נו? זה בעיקר המראה. האסתטיקה. מה זאת אומרת אסתטיקה? פירות וירקות שלא נראים מושלם, לפי איזשהו סטנדרט, קצת עקום, צבע לא אחיד, גודל לא נכון, כתם קטן. נחשבים פגומים. בדיוק. נחשבים סוג ב', נחותים ונזרקים. עוד בשלבים הראשונים. זה לא יאמן. אז בעצם חלק מהטיפולים שהתוצרת עוברת, הריסוסים וזה, הם רק בשביל המראה. נכון מאוד. הדוח אפילו מציין נתון מדהים, כ-25%, רבע מחומרי ההדברה, משמשים רק לצרכים קוסמטיים. רבע? רק בשביל היופי? כן, לא בהכרח רעידלין ממזיק אמיתי, אלא כדי שהכל ייראה אחיד, מבריק, כמו שיצא מפס יצור. שיתאים לתבנית. בדיוק. וזה, כמו שהמאמר מסביר יפה, מצביע על בעיה עמוקה יותר. הניסיון הזה שלנו לכפות על הטבע אחידות. להפוך אותו למפעל. כן, מפעל כזה שמייצר מוצרים זהים. מה שנקרא מונוקולטורה, גידול זן אחד על שטח ענק. זה פשוט הולך נגד ההיגיון של הטבע. נכון, הטבע הכי פורה הוא הכי מגוון, כמו יער גשם שאמרת קודם, לעומת שדה תירס אינסופי. בדיוק. יער גשם הוא דוגמה למערכת הכי חיה ועשירה, והוא כזה בזכות המגוון הביולוגי העצום, לא אחידות. השאיפה הזאת שלנו לשלמות חיצונית, לאסתטיקה אחידה, היא בעצם חונקת את החיים. אבל יש גם סימנים לשינוי, נכון? המאמר מזכיר קמפיינים. כן, זה מעניין. למשל, הקמפיין ההוא של הפירות המכוערים בט"ו בשבט. נכון, שדיבר על נטיית זנים מקומיים שהם אולי פחות יפים בתמונות, אבל הם עמידים וטעימים ומותאמים לכאן. בדיוק. או הקמפיין שהיה בצרפת, שרשת סופרמרקטס גדולה מכרה ירקות מכוערים כאלה, פשוט במחיר נמוך יותר. וזה הצליח, לא? כן, זה היה להיט. אנשים הבינו שזה אותו ירק, בריא וטעים, פשוט נראה קצת אחרת. זה מביא אותנו לחקלאות הביודינמית שהזכרת. מה העיקרון שם? אז זהו, זה בדיוק ההפך ממונוקולטורה. הרעיון המרכזי הוא לטפח מגוון, כמה שיותר מגוון באותה חלקה. לא רק צמחים שונים? לא רק, גם שילוב של בעלי חיים, וחשוב לא פחות מגוון אנושי. האנשים שעובדים וחיים בחווה. אוקיי, אז לראות את החווה כמשהו שלם, כאורגניזם חי. בדיוק.
מערכת אחת שלמה. זה גם מאפשר בדרך כלל קשר ישיר יותר לצרכנים, כי אלו לרוב משקים קטנים יותר שמוכרים לקהילה. והבנתי שיש דגש חזק על לא לבזבז כלום? נכון מאוד. מחזור ושימוש חוזר בתוך החווה. קליפות הופכות לקומפוסט, פירות פחות יפים הופכים למיצים או ריבות, שאריות צמחים למאכל החיות, הכל חלק ממחזור חיים שלם. אז איך זה עובד כאילו בפועל? איך יוצרים את המגוון הזה? המאמר נותן דוגמאות, נכון? למשל לגבי האדמה. כן, הרעיון הבסיסי הוא שהאדמה היא יצור חי. אז במקום להכיל אותה בדשנים כימיים מבחוץ, מתופחים את החיים שבתוכה. איך? למשל, שומרים על הלחות עם חיפוי קרקע, קולטים מי גשם במקום שהתבזבזו, משתמשים בזבל אורגני כמובן, ושותלים צמחים כמו קטניות שמעשירות את האדמה בחנקן באופן טבעי. זה ההפך מהאדמה מתה שתלויה רק במה שנותנים לה. הבנתי. וזה ממשיך גם מעל האדמה, השילובים האלה? בהחלט. המאמר מדבר על שילוב עצים עם צמחייה נמוכה, או למשל תרנגולות שמסתובבות חופשי במטה. זו יוצר איזון כזה. בדיוק. או ליצור אזורים פורחים בשולי השדה, שלא מרססים אותם כדי למשוך חרקים מועילים. זה במקום לרסס נגד כל חרק שזז. ומה עם אזורים פראיים? כן, אפילו להשאיר בכוונה אזורים קטנים ללא התערבות, מה שמאפשר לפטריות ומיקרואורגניזמים להתפתח ולעזור באיזון של המערכת כולה. הזכרת קודם גם מגוון אנושי. מה הכוונה בזה? הכוונה היא שגם הקהילה האנושית שקשורה לחווה או לגינה היא חלק מהאורגניזם הזה. אוקיי. חוות שמשלבות אוכלוסיות מגוונות, צעירים, מבוגרים, מתנדבים, אנשים עם צרכים מיוחדים, יוצרות מרקם חברתי שהוא גם בריא ותוסס יותר. זה יכול להיות גם ברמה של גינה קהילתית בעיר, אני מניחה? בטח, שיתוף פעולה בין שכנים, המגוון האנושי תורם לחוסן של המערכת, בדיוק כמו המגוון הביולוגי. אז בעצם כל הדוגמאות האלה מראות שהמגוון הוא לא רק איזה רעיון יפה, הוא ממש אסטרטגיה מעשית. נכון? אסטרטגיה לחקלאות שהיא גם עמידה יותר, גם פוריה יותר, וגם פשוט פחות בזבזית. וזה מחבר אותנו חזרה ליום-יום שלנו, לא? בדיוק. זה אומר שכל בחירה קטנה שאנחנו עושים בסופר או בשוק, אפילו לקנות את העגבנייה הזאת שקצת עקומה אבל נראית טריה וטובה, כן. זו בעצם אמירה, הצעה. הצהרה בעד מגוון, נגד בזבוז, ובעד גישה שמכבדת יותר את המשאבים ואת הטבע. זה לא רק מה יש לי בצלחת, זה מעבר לזה. לגמרי. זה נוגע לתפיסת העולם. אז אם נסכם את הצלילה הזו, מה שלמדנו זה שהמרדף הזה אחרי האחידות המושלמת, התפוח מהאגדות, עולה לנו המון. המון כסף והמון משאבים שהולכים לאיבוד. מיליארדים וטונות של מזון. והפתרון, כפי שעולה מהמקורות שראינו, הוא לאו דווקא בעוד טכנולוגיה שתייצר ירקות עוד יותר זהים. אלא בדיוק ההפך. לחזור אחורה או קדימה אל המגוון. לאמץ אותו על כל צורותיו. המושלמות והפחות מושלמות בינינו. נכון. המאמר סוגר עם צידוד של שטיינר, הוגה השיטה הביודינמית, שאמר משהו כמו שמהות החקלאות הטובה היא בחלוקה נכונה בין יער וחורש, פרדס, ביטה וקרי מרעה. כלומר, לשלב את הכל ביחד, כמו שהטבע עושה? כן, וזה מעלה מחשבה, לא? אולי במקום כל הזמן לנסות לשלוט בטבע, ליישר אותו לפי אידיאלים אסתטיים שלנו, שמשתנים כל הזמן. אולי הגיע הזמן פשוט להסתכל עליו. להתבונן? כן, להתבונן וללמוד מהחוכמה שלו. לראות איך הוא יוצר שפע וחיוניות דווקא מתוך קבלה של המגוון העצום הזה. אז אולי לקראת החג, כשמסתכלים על השולחן העמוס, בדיוק. אפשר רגע לשאול איזה מגוון או אולי חוסר מגוון יש כאן, מאיפה כל זה הגיע? אולי אפילו הפרי ההוא, שנראה קצת שונה, הוא דווקא סימן למשהו טוב יותר. זו בהחלט מחשבה לקחת איתנו. תודה רבה. תודה לך. עד כאן הפרק של צלילת עומק. אם אתם רוצים לדעת עוד על ביודינמיקה והעבודה של אדמה חיה עם כל הספקטרום החקלאי, בקרו באתר של אדמה חיה. חפשו אותנו ברשתות החברתיות. והכי חשוב, אני והסוכנים נשמח שתפיצו את ההקלטה הזאת לעוד אנשים שרוצים לעשות חקלאות בשירות החיים.